טוב, שלום, אנחנו בפרשת בעלותך בעצם רואים, פוגשים סוף סוף את האתגרים שיש למשה רבנו בדרך של עם ישראל. זאת אומרת, עד עכשיו הם היו במעמד הר סיני, הכל היה טוב ויפה, יושבים תחת ההר. בעצם נכון שהיה חטא העגל, אבל חטא העגל זה הייתה איזו נפילה שהסתדרה. כאילו בסופו של דבר עם ישראל, מיוחד לפי איך שכותב הכוזרי, זה לא באמת היה חטא. ככה גם אבן עזרא חותנו מסביר שבעצם כל האירוע שם היה איזה ניסיון למשהו גשמי, משהו שאפשר לתפוס אותו, להחזיק אותו, שהוא לא מופשט כל כך. ולכן בעקבות זה נוצר הצורך במשכן, שהיה סוג של בית עם כל הקטורת והדברים הללו. אבל ביסוד הדברים, לכאורה עם ישראל נמצא במקום מתוקן, במקום טוב, הוא נמצא למרגלות הר סיני. זה מה שקרה עד פרשת בעלותך. בעצם תחילת הפרשה היא סוג של התחלת הצעדה של הדרך, כן? אנחנו בעצם מפרק י' מתחיל האירוע שבעצם התורה מונה שזה בכף באייר, והיא בשנה השנית בחודש השני, ב-20 בחודש נעלה הענן מעל משכן העדות. זאת אומרת, עד כה הם היו במקום. כשצועדים במקום או כשנמצאים במקום, אז יש יציבות, יש ודאות, יש בהירות, אבל כשמתחילים להתקדם, ופה מתקדמים לכיוון ארץ ישראל, אז למרות כל ההכנות שהיו בפרשת במדבר, בפרשת נשוא, בבניין המשכן, בסידור המחנה, בכל פרשת החצוצרות נמצאת כאן, לדעת מתי הם יכולים ללכת, מתי הם יכולים להתכנס, ההתפזרות, התרועה, התקיעה, כל הדברים הללו, מתי קוראים לנשיאים, מתי קוראים לאנשים. אפילו פסח שני הוזכרה כאן הפרשייה הזאת, ואז מתחילים ללכת, נהיה בעיות. אז אחת הבעיות היא מה שמופיע פה לפנינו, בפרק י"א פסוק י', שבעקבות זה ההנהגה של משה כביכול מתפצלת. זאת אומרת, יש כאן איזשהו סוג של שינוי ממה שהיה קודם. בואו נראה. וישמע משה את העם בוכה למשפחותיו, כן? זאת אומרת, כאן כבר אנחנו מדברים על זה שיש לנו את האירוע המיוחד שמופיע בספר במדבר, שהוא לא מופיע בשום מקום אחר, זה התופעה הזאת של הנונים ההפוכים. זאת אומרת, תחילת הפרק מתחיל בזה שעם ישראל עוזבים את הר השם, וכל הפרשנים שואלים מה בדיוק העבירה בזה שהם, כן, להפריד בין פורענות לפורענות, מה בדיוק הבעיה של וייסעו מהר השם, אז חז"ל אומרים כתינוק הבורח מבית הספר. זאת אומרת, עצם הבעיה זה עצם זה שאתה עוזב את מקום השכינה, עוזב את מקום התורה, עוזב את כאילו, טוב, המועקה הזאת ירדה ממני. זה בעצם ההחלפה שנמצאת כאן ביחס לעם ישראל, ולכן זה פורענות. זה משהו שגם עלול להפיל על עם ישראל עונש. ומצד שני, מיד אחר כך, זה כל העניין שהם התחילו להתאונן ולהתאבות לבשר, עד כדי שפה אנחנו מגיעים בעצם למה שמשה רבנו מגיב בעניין הזה של שתי הפורענויות האלה. אז כדי להפריד בין הפורענויות, שם הקדוש ברוך הוא שני נונים הפוכים, כי נון, זה בהשרש וביתך, נון תמיד מבטא את הפסוק, נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל. נון זה ביטוי של נפילה. וכאן בכוונה הפסוק הופך, כאילו התורה שמה את הנונים הפוכים כדי להגיד, לא נפלה. לא, גם הנפילות הללו של עם ישראל, זה לא ביטוי לזה שעם ישראל פחות טוב, פחות חזק, פחות יציב, פחות רוחני. צריך לראות את זה בצורה אחרת. ולכן הנון היא הפוכה. לא ליפול, אלא איך קוראים את הפסוק, נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל, זה הפסוק שהשמיטו מהשרש וביתך, ככה הגמרא בברכות אומרת, פסוק מהנביאים, והשמיטו אותו מהשרש וביתך, מתהילים. והסיבה היא, כי אנחנו לא רוצים שעם ישראל ייפול ועוד לא יקום, אלא צריך לקרוא את זה, נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל. זאת אומרת, היא לא תמשיך ליפול, היא תקום. ואיך אני יודע שהיא קמה? כי כתוב בפרשייה שבין שני הנונים, מה כתוב? ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה, קומה השם ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך. זאת אומרת, בעצם הקדוש ברוך הוא אומר, עם ישראל צריך לא להתרגש מהנפילות. הנפילות הללו הם לא ביטוי למפלה רוחנית של עם ישראל, אלא יש עוצמות פנימיות של עם ישראל, שלפעמים הן מתגלות בצורה לא טובה. לפעמים יש פה תאווה לבשר, על מה מתלוננים פה? הם רוצים אוכל, רוצים בשר. כן, זה דבר לכאורה טבעי, אבל מצפים מעם השם, קיבלתם תורה.
זה מה שעכשיו אתם מתאבים לבשר. הרי כבר בספר שמות הם התאבו לבשר, הקדוש ברוך הוא נתן להם. מה הוא נתן להם שם? כבר שם הוא נתן להם סלב, ומן, קיבלו אוכל, קיבלו מים, קיבלו הכל, אבל עכשיו הם עוד פעם מתאבים. ומתלוננים שאין להם אוכל, ומה נאכל, זכרנו את הדגה ואת הקישואים והאבטיחים. הם לא קיבלו בשר במצרים, הם קיבלו דגים. אבל מהקדוש ברוך הוא הם דורשים בשר. זאת אומרת, יש פה איזה סוג של עלייה רוחנית. זאת אומרת, כשיש את האהבה גשמית, אנחנו יודעים את זה נגיד בשבת. בשבת כתוב שהנשמה היתרה, איך יודעים שיש לבן אדם נשמה היתרה? כי יש תאבון מאוד גדול בשבת. פתאום אדם שכל השבוע אוכל טיפה, בשבת הוא מסוגל לאכול המון. ככה מספרים על הרב צבי יהודה, שבשבת הוא היה אוכל, או בסעודות מצווה, הוא היה אוכל בלי סוף, כך שבכל יום ויום הוא היה אוכל אולי משהו קטן, חמה עם ביסקוויט, לא זוכר כבר מה היה התפריט שלו, ואילו דווקא בשבת, אז פתאום יש לך נשמה כזאת גדולה, כי כעוצם הרוחניות, כך כנגדו עוצם הגשמיות של האדם. זאת אומרת, שרוחניות מאוד גדולה, היא דורשת בסיס חומרי מאוד יציב. אז גם כאן זה נדרש. טוב, בכל אופן, משה רבנו לא מגיב כך. התגובה של משה היא לא תגובה כל כך פשוטה, זה מבחינתו סוג של נפילה. הוא יצא באורות ממעמד הר סיני, כבר היה בטוח איך אומרים, עם ישראל למד את הלקח מחטא העגל, ועכשיו הכל יזרום טוב, והנה מגיעים לארץ ישראל, נכבוש אותה, ובפרשה שלנו הכל מתפקשש. הכל מתפקשש, זה מתחיל בחטאים האלה של המתאוננים והמתאבים, וזה עובר לפרשה הבאה שהיא פרשת שלח לך, שזה חטא המרגלים, שאנחנו אומרים כל החלום נופל למטה, גם משה רבנו לא נכנס לארץ, גם עם ישראל לא נכנס לארץ, ואחר כך עוד קורח. בקיצור, אוסף של המון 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 נפילות. אבל אף על פי כן מה שכתוב אצלנו בפרשה הוא העיקר, שהנפילות הללו הן לא עצמיות לעם ישראל, הן ביטוי איך אומרים, לאורות גדולים בכלים קטנים. כשיש אור גדול בכלים קטנים, אז זה נראה לא טוב, זה נראה מכוער, זה נראה, נכון, זה כאילו לא מחזיק את עצמו, וזה הכל כזה מתפוצץ. אבל זה לא מגיע מקטנות, כי אפשר היה להגיד, אנשים קטנים. אנשים קטנים, מה הם מחפשים? בשר וזה, בוא'נה, משה רבנו, המנהיג שלכם, תרוצו אחריו. מה אתם מתעסקים בהבלים ושטויות ודגים וירקות ושומים? אבל באמת יש פה אור גדול של עם ישראל. חז"ל אומרים שזה דור דעה. כלומר, אנחנו דור העקב, שזה הכי למטה, הם היו דור דעה, הם הכי למעלה. זאת אומרת, יש פה באמת אנשים שראו מראות אלוקים בקריאת ים סוף, ראתה שפחה על הים, שלא ראה יחזקאל בן בוזי, ראו את 10 המכות, ראו את מעמד הר סיני, גם אנחנו, אבל... כי כתוב שכל הנשמות היו שם. אבל הם ראו את זה בחוש. זה לא ראו את חור, כאילו שאנחנו לא יודע ו... לא, הם הדור הראשון, אז הם הדור הכי גדול. לא, כאילו, מבחינת ה... יש עכשיו שם, כל אחד בא ונותן את הדעת שלו על... כן, לא. לא, אצלנו היתרון הוא שהדור בכללותו יש בו יותר דעה. בעבר היו אנשי דעה, אבל אנחנו יודעים שהגמרא שבת אומרת, ראשונים כמלאכים, אנחנו כבני אדם, ראשונים כבני אדם, אנחנו כחמורים, ולא כחמורים, חמורו של פנחס בן יאיר. זאת אומרת, יש ירידת הדורות דווקא. כאילו, הם היו גדולים אדירים בהתחלה, ממשה רבנו, זה לאט לאט מצטמצם, זה לא עולה. כלומר, הגדולים של הדור שלנו הם פחות מהגדולים של הדור הקודם. כן. אבל בכללות, עם ישראל יש הרבה יותר דעת. יש יותר ישיבות, הרבה אנשים יותר לומדים תורה, הרבה אנשים יודעים יותר, יש להם דעה ועומק. כן, יש פה איזה סוג של קיזוז, כאילו שברמת הכמות יש הרבה יותר. ברמת האיכות או הגדלות, אז זה קצת פחות. בסדר? זה פחות. מה עושה משה רבנו? אז כאילו איך מתמודדים עם השבר הזה שפתאום הוא מגלה שהעם ישראל הם לא, איך אומרים, לא כאלה, זה נראה בעיניו בכל אופן שהם לא כל כך, לא קלטו את האירוע, הם לא הבינו שלא כדאי להסתבך עוד פעם, לא כדאי עוד פעם לרדת למקומות נמוכים כמו שהיה בחטא העגל, והם עוד פעם דורשים ממנו דברים גשמיים, חומריים, כשיש להם הכל, כן? זה גם חלק מהבעיה, יש לכם מים, יש לכם עננים, יש לכם מן שתעמוק את העם לשד השמן, ובכל זאת אתם בוכים. אז תראו, בפסוק י' וישמע משה את העם בוכה למשפחותיו איש לפתח אוהלו, ויהי חרף אדוני מאוד ובעיני משה רע. ומשה שומע את הבכי. בכי זה דבר שהוא, על מה בוכים? בכי זה דבר שהוא, כשיש חיסרון עמוק, אז אתה בוכה, אדם נפטר, אז כתוב 3 ימי בכי. אבל אתה לא בוכה על שטויות, כאילו תינוק בוכה שטויות, אומרים, מה אתה בוכה? מה אתה... נכון? כי כאילו... וכשהוא שומע את העם בוכה למשפחותיו, חז"ל אומרים, מה זה בוכה למשפחותיו? בוכים על עזקי העריות. כלומר, למה נאסרו עלינו העריות?
זה הבעיה. יש פה, כאילו מבחינת איך שתופסים את הבכי הזה, רואים בזה איזושהי ירידה רוחנית. זה לא רק קושי, טוב, תראה, במדבר, קשן, אוכל, חם, משעמם וזה, אנחנו רוצים. יש פה כאילו מהפך, עם ישראל רק עזב את הר סיני, את רע, חזרו כאילו למדרגה הרוחנית שהיו במ"ט שערי טומאה. זה מהפך נפש, זה סוג של, באמת סוג של ייאוש קצת. משה רבנו, ויהי חרף אדוני מאוד, ובעיני משה רע. הקדוש ברוך הוא חורע פה, הוא כועס. ומשה זה נראה לו רע, זה רע. זאת אומרת, הוא לא מצליח לראות את המקום של הגדלות בדבר הזה. בדיוק אני קורא פה פסקה מאוד מרשימה של הרב קוק בשמונה קבצים, בקובץ ח' פסקה קנ"ז, שהרב שם מבחין בין משה רבנו, תורת משה, לתורת משיח. אצל משה רבנו, הדבר הזה הוא ביטוי לרדידות, הוא ביטוי למדרגה ירודה, נמוכה, רוחנית. ואילו לעתיד לבוא אומרים לנו הפוך. מה אומרים לנו כשמה יהיה בעקבתא דמשיחא? חוצפה יסגא. פתאום אתה רואה אנשים שאין שום בושה, עושים דברים מופקרים, עושים דברים, מתחצפים גם, וזה חוצפה יסגא, כן? יש הרבה נהנתנות, הרבה עיסוק בעולם החומר, זה בדור שלנו, זה עקבתא דמשיחא. כלומר, אנחנו בדור העקב, זאת אומרת, זה הדור ההפוך מדורו של משה רבנו. במדרגתו של משה רבנו לראות דבר כזה, זה מה זה? זה שפלות. זה צריך תקומה, זה צריך להרים אותם. זה רע. אבל לעומת זאת, בדור של משיח, זה דווקא ביטוי לגדלות שרוצה להתפרץ, אלא שהיא מתגלית בצדדים נמוכים. בצדדים נמוכים. זה כל מאמר הדור המפורסם של הרב קוק, ששם הוא בעצם אומר שכל הגילויים השליליים והנמוכים שיש בדור שלנו, הם לא גילויים, הם לא נובעים מדלות, הם לא נובעים מרדידות, הם לא נובעים, להפך, הם נובעים מבקשת אמת מאוד גדולה. הם באמת רוצים גדלות, הם רוצים גודל, ונמאס להם כבר מכל התורות הקטנות ומכל הדברים הנמוכים. הם רוצים משהו שהוא באמת הרבה יותר עוצמתי, הרבה יותר גדול, הרבה יותר מרשים. ואיך הם מגלים את זה? הם מגלים את זה בצורה מכוערת. בהרבה פריצות, בהרבה מאוד רוע, לפעמים בחוצפה גדולה, בהרבה התבהמות כזאת. זה מה שאנחנו נתקלים. אנחנו רואים כאילו, מה זה עם ישראל? זה כאילו הגדלות של עם ישראל, המיוחדים, שהם כולם מנם נביאים, בני נביאים, הם חז"ל אומרים, תראה איך הם מתנהגים. לפעמים אתה הולך ברחובות, אתה כולך וזאת, אתה לא יכול להסתכל בכלל, אתה לא יכול, גם כשאתה שומע את השיח, זה נראה לך מאוד מאוד רדוד. וכאילו האמירה כאן היא, שזה העיניים שצריך לפתח בדור משיח. אבל בדורו של משה, אי אפשר. זה מבחינתו רע בעיניו. הם בוחרים לעסקי משפחות, עסקי משפחותיהם, בוחרים למשפחותיו ולעסקי משפחות על עריות, זאת אומרת, אפילו הדברים האלה שלכאורה הכי בסיסיים, מצעדי גאווה ברחובות, בחוצות, בירושלים, מה זה הדבר הזה? זה נורא והיום, לאן הגענו? לאיפה הידרדרנו? כן? כי בחוץ זה נראה זוועה, וזה נראה הכי נמוך שאפשר. כן, על זה הרב מדבר בהרמון פסקאות שם באורות התחייה, מפסקה מ' ואלך, למתת אפילו, הוא מדבר בעריכות על העניין הזה של האפיונים של דור של עקבתא דמשיחא. ומה שאנחנו רואים פה, אז באמת, כאן זה לא ההסתכלות, כאן זה דורו של משה. ומשה רבנו, על פי תורת משה, הדבר הזה אסור, מה פתאום עסקי עריות, ואם אתם מתלוננים, ואם אתם מתאבים, ואם אתם זה, אתם צריכים להענש. אז משה רבנו מיד פונה להשם, ויאמר משה לאדוני למה רעות על עבדיך, למה לא מצאתי חן בעיניך לשום את מסע כל העם הזה עליי? אנוכי הריתי את כל העם הזה, אם אנוכי ילידיתי הוא, כי תאמר אליי, שאהו בחקיך כאשר יישא האומן את העמק על האדמה שנשבעת לאבותיו. מאין לי בשר לתת לכל העם הזה, כי יבכו עליי לאמור, תנה לנו בשר ונאכלה. לא אוכל אנוכי לבדי לשאת את כל העם הזה, כי כבד ממני. פסוק ט"ו, ואם ככה את עושה לי, הורגני נהרוג. אם מצאתי חן בעיניך, ואל יראה ברעתי. משה רבנו רוצה אומר למות, כאילו זה שווה ערך מבחינתו, זה עושה לו דז'ה-וו לאיזה חטא? לחטא העגל. גם שם הוא אמר, מכן הנה מספרך אשר כתבת, ובלבד שתשאיר את עם ישראל חי. כאן הוא אומר, עזוב, תשאיר אותם חיים, רק תפטר אותי. די, לא רוצה. לא רוצה לסבול את זה, אני לא מסוגל לקחת את עם ישראל, כי בפרספקטיבה של משה רבנו צריך לזכור, הוא איש האלוקים. הוא נמצא מאוד מאוד גבוה והכל אצלו ישר. זאת אומרת, העומק שלו גם מתגלה עם הצד החיצוני.
ולכן הוא חי את התורה בצורה הכי שלמה שיכולה להיות, ומול השבר הזה של איך שעם ישראל מתגלה, זה לא עובד. מה, אני לא יכול לבד. כי בפרספקטיבה שלי, שהיא פרספקטיבה של נבואה מאוד מאוד גבוהה, אני לא יכול לראות את זה ולא לסבול את זה. לא יכול לסבול את זה. הוא לא יכול לסבול את זה. זה הסיבה דרך אגב שבסוף, הוא גם לא נכנס לארץ ישראל, כי הוא במדרגה מאוד מאוד גבוהה, שבארץ ישראל צריך את הדברים גם לעשות עם המציאות הטבעית. צריך לחפור, צריך לחרוץ, צריך לבנות בתים, צריך לזרוע, צריך לנטוע, כל הדברים האלה פחות מעסיקים את משה רבנו. משה רבנו נבדל מן החומר, פרש מן האישה וזהו, הוא כאילו כבר הפך להיות איש רוחני לחלוטין. ממקום של כמובן התרוממות רוחנית, לא חס ושלום ממקום מעוות כמו של הנוצרים וכאלה. אז לכן הוא אומר, אני לא יכול להנהיג את עם ישראל לבד, אני זקוק לסיוע. מה אומר הקדוש ברוך הוא? ואומר, אדוני משה, אין בעיה. אספה לי 70 איש מזקני ישראל, אשר ידעת כי הם זקני העם ושוטריו, ולקחת אותם אל אוהל מועד והתייצבו שם עמך. זאת אומרת, אם בפרספקטיבה של משה רבנו, שכמו שאמרנו, זו פרספקטיבה מאוד מאוד גבוהה, אספקלריה מהירה, הוא מדרגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה, הוא לא יכול לסבול את כל העיוותים והשקר וכל ההתבהמות והגשמיות שמופיעה כאן אצל עם ישראל, שרק לפני רגע עזבו את הר סיני וכבר עברו 3 ימים וכבר המצב כזה קטסטרופה, אז הוא דורש 70 אנשים. מה יש במספר הזה 70? למה דווקא 70? תביא עוד אחד, שיהיה לך סגן. קודש שבטבע. קודש שבטבע, לראות את הטוב שיש בה. קודש שבטבע. למה קודש? 7 זה טבע, 8 זה מעל הטבע. אז זה 7 כפול 10. בתוך הטבע, כאילו. למה? כי זה כפול 10. איך הגעת לקודש? אז בוא נראה. אז לכאורה יש 10 ספירות, יש 10 צדדים למציאות שבהם הקדוש ברוך הוא מתגלה, ו7 זה כמניין הטבע, זה 7 ימי השבוע. אז אתה אומר, יש פה איזשהו סוג שלמות להסתכל בתוך כל הרבדים של המציאות. טוב, על זה ידבר הרמב"ן, עוד רגע נקרא אותו. מאיפה הגיע המספר 70? אנחנו מכירים 70 מאיפה? לפני הסגולות האלה, מה? אבל סנהדרין זה פה. סנהדרין יצאו מזה. 70 ועוד אחד, משה רבנו. אבל מה יש לנו 70? יעקב, באו למצרים. ו-70 באו למצרים, 70 נפש ירדו ישראל למצרים, נכון? ולפני כן, 70? 70 פעמים כנגד? כנגד 70 אומות העולם, כן? 70 אומות העולם, נכון? יש לנו 70 אומות העולם, ועם ישראל הם אחד, זה הפער של שמיני עצרת, זאת אומרת שיש לנו את עם ישראל כנגד 70 אומות. כל ה-70 האלה לא שווים כעם ישראל שהוא אחד. אז האם ה-70 הזה קשור 70 אומות העולם? או אולי לא בכדי זה 70 אומות העולם? למה הם נפלגו בפרשת נוח? בפרשת נוח מופיע שכל האנושות התחלקה משם, חם ויפת ל-70 אומות. ועם ישראל הוא אחד מהם. האם כולם נמצאים היום? היום לא, לא בדיוק. כי היום זה לא אומות, זה יותר ארצות. זאת אומרת, לפי הארץ נקבע, כאילו אלה שבאו לאנגליה, הפכו להיות אנגלים. כאילו אין פה באמת משהו טבעי. הטבעיות של העמים נעלמה כבר בסנחריב, כי הוא בלבל את כל האומות, ואז כל מי שהתיישב איפה שהתיישב, אז הוא קיבל את השם של אותו מקום. כן, לכן כאילו כל מי שבאמריקה הוא אמריקאי, למרות שהוא יכול להיות יהודי, הוא יכול להיות זה, הוא יכול להיות זה, הוא יכול להיות פה, הוא יכול להיות שם. כי זה נקבע לפי האזרחות שאתה בה נמצא. עם ישראל הוא לאום שהוא לא תלוי המקום הספציפי שבו אתה נמצא. אלא משהו גנטי יותר. נגדיר זה ככה. בכל אופן, אז הפתרון כביכול, ההסתכלות של משה רבנו, שהיא הסתכלות שלכאורה כרגע לא עומדת, תראה, זה גם ההסתכלות האלוקית, כן? הקדוש ברוך הוא ויחרף השם. זה לא שסתם משה רבנו זה. באותו שלב זה לא רלוונטי להסתכל אחרת, ולכן, כי שוב, זה דור דעה, זה לא דור עקבתא דמשיחא, כן? אז לכן כל ההסתכלות של המשיח, מה שהרב כאן מעריך המון, בשביל דורנו לא רלוונטי למה שקרה כאן. כאן זו הייתה התגובה הראויה. צריך 70 אנשים, ומזקני ישראל, וירדתי ודיברתי עמך שם, והצלתי מן הרוח אשר עליך, ושמתי עליהם ונשאו איתך במסעם, ולא תיסעת לבדיך. בסדר? כאילו בוא, יהיה לך חצרמים. זאת אומרת, לא תהיה לבד, יהיה עוד כל מיני, בשביל כל ההתבחבשות וההתקשקשות. עם עם ישראל, אתה כאילו תהיה הראש, והם מתחתיך. ולעם תאמר, התקדשו למחר ואכלתם בשר, כי בכיתם באוזני אדוני לאמור מי יאכיל לנו בשר, כי טוב לנו במצרים, ונתן לכם בשר ואכלתם.
בסדר? אז הוא אומר, התקדשו. מה זאת אומרת, התקדשו? תכוננו, כן? כל כך כאילו מתרגשים. תכינו את הגחלים, את הפחמים, את כל הזה, את הצ'יפס, כי עוד מעט אני אביא לכם בשר, ולא רק יום אחד, אלא עד חודש ימים, עד אשר יצא מאפכם והיה לכם לזרע, יען כי מאסתם את אדוני אשר בקרבכם, ותבכו לפניו לאמור למה זה יצא ממצרים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רואה בזה מאיסה של הקדוש ברוך הוא. הוא לא רואה בזה איזה חיפוש של אורות גבוהים, אורות גדולים שמתגלים בצורה, כי גם היום, מה זאת אומרת, יש המון יציאה כנגד הדת, המון יציאה כנגד התורה, שוב, יש גם המון הפוך. אבל יש הרבה, כאילו בקשקשת גדולה, הרבה כאילו רמיסת הדת ודברים מסוימים שהם מאוד בוטים, שזה לא היה בעבר, רק על ידי גויים, לבזות תפילין, לבזות ספרי תורה, לעשות כל מיני, זה דברים שלא חלמנו עליהם שיהודים יכולים לעשות אותם. ופתאום תעוזה כזאת, אז יש שתי אפשרויות לראות את זה. או זה אנשים כל כך רקובים, והתגובה החרדית לדבר הזה בדרך כלל זה ערב רב וגמרנו, או לחילופין, זה לומר, יש פה איזשהו ניסיון באמת, משהו לא מודע, כן, הרב כותב שזה לא מודע כל כך, אבל זה איזשהו חיפוש של אמת גדולה שאומרת, אני מואסת כבר בכל העסקנות הדתית, ההתעסקות כל הזמן באיך אנחנו לוקחים כסף או כל מיני דברים כאלה, ובאמת מחפשים את האור האמיתי של התורה. שוב, אבל לא אמיתי של תורה במלוא מובן המילה, לא רק עניינים של, כן, תמיד יש את האלה שאומרים, מה התורה היא דרכיה עד החינום, וכל נתיבותיה שלום, זה רק שלום, והכל, רק להיות נחמדים, ואין קדושה, ואין טהרה, ואין שום מחויבות למצוות. לא, התורה היא כוללת את הכל. אבל, וגם, כאילו, המוטו שלה הוא ודאי השלום, אבל שלום לא במובן של חיה ותן לחיות, אלא שלום במובן של שלמות, של באמת איזשהו בניין רוחני שלם, של חיים תוקנים והכל. וזה לא תמיד מתגלה, לכן יש תביעה כזאת. טוב, אז אם כן, זה מה שנדרש כאן, ובאמת בסופו של דבר, יש פה עוד איזה קטע מעניין, שאחרי שמשה רבנו בוחר את ה-70 אנשים, זה לא הבאתי לכם פה בפסוקים, אבל אני מקריא רגע פה, היו שניים שלא נבחרו. למה? כי 70 זה לא מתחלק ב-12. אז איך תבחר 70? אתה צריך לבחור מכל שבט 6. נכון? 6 כפול 12 זה 72. זאת אומרת ששניים לא ייבחרו. מי השניים שלא ייבחרו? אז חז"ל דנים, איך עושים את זה במסכת סנהדרין? דנים על זה מה עשו, אז משה רבנו, מה, הוא יבחר את כולם וזה יגיד להם, אתם לא? לא נעים. כאילו להוציא מישהו ככה, להגיד לו, אתה לא. כל שכן אם הוא היה כבר ומוציאים אותו, אז ודאי לא שייך. אבל נניח שהוא עוד לא הגיע ומוציאים אותו. אז מה עשה משה רבנו? אז הוא עשה קרה, עשה פתקים. הוא חילק 70 פתקים של זקן, 2 פתקים של חלק. מי שיצא לו חלק, אז הוא לא נבחר. מי שיצא לו זקן, הפך להיות זקן, זה כאן החוכמה, הפך להיות חלק מההנהגה של עם ישראל. אז, חלק? פתק חלק. כאילו פתק ריק, אתה מקבל, ריק, אז מה זה אומר? שלא נבחרת, מה לעשות? אז כאילו זה היה העניין. שני האנשים האלה שלא נבחרו הם אלדד ומידד. אלדד ומידד מתנבאים בתוך המחנה. ותנח אליהם הרוח והם בכתובים ולא יצאו האלה. זאת אומרת, מה זה בכתובים? העמידו אותם בוועדה לבחירת דיינים, העמידו אותם, אבל פתאום הם לא נבחרו בסוף. מה יעשו איתם? אז ולא יצאו באוהלה והתנבאו במחנה. זאת אומרת, הם מתנבאים, הם אנשים גדולים. הם מתנבאים במחנה, וירוץ הנער ויגד למשה ויאמר אלדד ומידד מתנבאים במחנה. מי זה הנער הזה שרץ? זה הנער של משה, יהושע. הוא אומר, הלו, יש פה אלטרנטיבה להנהגה שלך, משה רבנו. יש פה שניים שהחליטו להתנבא לבד. מה זאת אומרת? אתה בעל הבית, אתה הרוח, אתה זה שמתווך הצינור בינינו לבין ריבונו של עולם, ומכוחך 70 הזקנים מקבלים. אלה שניים רוצים ללכת לבד. על מה הם מתנבאים? על מה הם מתנבאים? הם מתנבאים, אז חז"ל אומרים, משה מת ויהושע מכניס לארץ, כן? זה מה שרש"י אומר. שהם התנבאו על זה שמשה רבנו עומד למות, ושזה לא ימשיך ככה, ויהושע זה שייכנס. אז יהושע אומר, אני מקנא לכבוד הרב שלי, לא מסכים. אני לא מסכים שהם יגידו את זה. הוא מבקש לקלוא את אותם אלדד ומידד. זה דרך אגב הבסיס למושג שנקרא כלא. כן, אין לנו בתורה עונש כזה להכניס לכלא. רק פה. שכאילו עד בינתיים יעשה לו. כן, זה בינתיים להכניס לסגר. מעצר יש לנו. בית כלא, בית סוהר, אין דבר כזה. או שצריך להרוג אותו, או שצריך לשחרר אותו. אין דבר כזה ביניים. מה אתה שם אותו בכלא? מה זה רלוונטי? אז כל עוד שאתה צריך שהוא לא יברח לך עד שידונו אותו, בסדר, זה נקרא מעצר באמת.
אבל בית סוהר אין דבר כזה, זה לא עונש שמופיע בתורה, אבל יש מה לדבר על זה, לא עכשיו. בכל אופן, אז מה אומר משה? איך משה מגיב לדבר כזה? יש פה שני אנשים שמתנבאים, ומתנבאים עליו שהוא ימות. היינו מצפים שהוא לא מסוגל לראות דברים שהם כאילו כאלה שליליים, הוא יגיד, הוא לא אומר, קנה אתה לי, מי ייתן כל עם השם נביאים, כי ייתן השם את רוחו עליהם. זאת אומרת, משה רבנו מאוד מעריך את זה, הוא רואה בזה גדלות בשני אלה, יכול להיות שזה לא הזמן שלהם, בסדר, זה לא הזמן שלהם. כרגע ההנהגה נבחרה, אני ועוד 70 זקנים. אבל השניים האלה זה דבר גדול, וחז"ל אומרים שהם לא התנבאו רק על משה מת ויהושע מכניסם לארץ, חזקוני פה מביא בשם חז"ל שהם התנבאו על עסקי גוג ומגוג. זאת אומרת, הם מתנבאים על העתיד לבוא, הם לא מתנבאים על עכשיו. הם מתנבאים על דברים של העתיד לבוא, ומשה רבנו אומר, כנראה צריך אנשים כאלה שהתנבאו על העתיד לבוא. זה גם הרב מזכיר כאן בתוך כל הפסקה הארוכה הזאת, על אלדד ומידד, שהם בעצם סוג של הביטוי של תורת משיח. משה רבנו הוא תורה של הזמן הזה, כרגע האנשים האלה צריכים לטפל בהם, כל המתאבים והמתאוננים וכו'. אבל הוא אומר, התעוררות קדושת משיח בנבואה באה לאלדד ומידד, שניבאו על עסקי גוג ומגוג. ובזה נכללים כל ענייני הערת משיח. וזה בחוצפה. זה נעשה בחוצפה. יש פה, הרב שלך נמצא פה, איך אתה מתנבא לידו? אבל כאילו זה חלק מאותה חוצפה של עקבתא דמשיחא, שרמוזה כאן בתוך כל הפרשייה הזאת. בסדר, זה אני אומר קודם כל סתם ברמת מה שכתוב פה במקראות, איך שהרב מפרש את זה פה, יש פה הרבה סוד בתוך כל הפסקה הזאת, זו פסקה ארוכה מאוד. מה זה שהם התנבאו לבד? מה זאת אומרת? אם הקדוש ברוך הוא רצה לנבא אותם. אבל, נכון, אתה צודק, זה מצד אחד לכאורה נבואה מגיעה מאת השם, אבל אסור לך להגיד, כאילו אתה צריך להיות, יש לך כמו אדון הנביאים, זה שמואל, יש לו תלמידים וזה, אז יש איזשהו מקום שבו אתה יכול לקוות למישהו הרב, כרגע אמר הדאתרא של עם ישראל, זה משה רבנו. כן, לא, אתם עושים את זה במחנה מול כולם, זה לא שזה באוהל ושומרים את זה לעצמכם, אז נכון שכתוב שאסור לנביא לכלוא את נבואתו, אסור לנביא לכלוא את נבואתו, הוא צריך כאילו לפרסם אותה, אבל פה בהקשר הזה, לא כל דבר של נבואה, אנחנו שומעים, אצל שמואל כתוב ששאול רודף אחרי דוד, אז הוא רואה שם מלא נביאים שמתנבאים, וזה, לא כל נבואה כתובה, לא כל נבואה נאמרת, והם מתנבאים במחנה, זאת אומרת, הם הולכים ומפיצים את זה לכולם, בוא'נה, כאילו אתם פותחים פה אלטרנטיבה, כאילו נבואית למשה רבנו, זה לא יעלה על הדעת. בזמן שמשה רבנו הוא אדון הנביאים, אף אחד לא יתנבא כנגדו. טוב. אז בעצם זה היסוד של מה שקרה כאן. גם ההיבט של כל התלונות של עם ישראל, שמשה רבנו בעצם רואה בזה דבר רע, וממילא הוא אומר, מה שצריך לעשות זה לתקן את זה. התיקון של זה, לפי מה שקדוש ברוך הוא אומר כאן, זה לבחור 70 זקנים. מה זה ה-70 האלה? זה מה שעוסק בזה רק הרמב"ן.